יש פה חברה חדשה שהבאנו לכאן. נכון, הבאנו, תראה. את הבאת. יפה. בבקשה, חברה הכי חמודה שלנו. יאללה, הדסה ססי נמצאת איתנו כאן באופן, יוצרת תוכן ומנהלת דיגיטל, על חשיבות חיזוק התקווה בימי המלחמה. בבקשה, הדסה. זה יפה, אני רציתי את הסיכה הצהובה, אבל לא הצלחתי להשיג, אז במקום זבתי עם סמלה צהובה. יפה. קיבלת, זה אותו דבר. אני אצג. אבל באמת, אנחנו במאה ימי לחימה, שזה קודם כל מרגע של להיות פה, בוא נתחיל. שמחים שאת כאן, אוהבים אותך. אבל מאה ימי לחימה זה יום משמעותי. זאת אומרת, אתמול מי שראה חדשות, הקרינו מאפס, ואתה פתאום נזכר בכל הדברים, ואני מרגישה שהיום יש הרבה יותר אמוציות ממה שהיה ביום ה-99. ואז באמת צריך כאילו לדבר שנייה על תקווה, כי מצד אחד אתה אומר לעצמך, וואו, כמה התקדמנו, מצד שני אתה אומר, טוב, זה לא ייגמר לעולם, כאילו אני קם לעוד בוקר, היום אנחנו ביום ה-101. אז מתי... מתי הדבר ייגמר. שנייה לפני שבת, חברה טובה שלחה לי איזשהו סרטון, וזה היה באמת בהקשר של החטופים, מי השם שחזרה מהשבי. אז מי השם אמרה שכשהייתה בשבי, אז היה שלושה שירים שהיו מלווים אותה כל הזמן, שזה לשוב הביתה, coming home, ו... לא, רגע, לא. שלושה שירים על הבית, זה מה שהיה שם. שהוא לכן, איש העריבו וקאמינג הום. או, הביתה. כן, יפה. והיה איזשהו יום שישי אחד, שהמחבל הדליק את הטלוויזיה או את הרדיו, ושלושת השירים התנגנו ברצף. היא אמרה, זה היום שידעתי שאני אחזור הביתה. ובאמת, אני זוכרת שבקורונה היה איזה משפט כזה, תקווה היא לא תוכנית עבודה. אבל לפי העדות, תקווה היא דווקא מאוד תוכנית עבודה, כי כתוב שיש מאמר כזה מאוד מאוד יפה, מאמר הכיווי, למדתי אותו מהרבנית ימימה במקור, זה מאמר שהרמח"ל כתב, רבי משה חיים לוצאטו, והוא אומר שראשית הבריאה נבראה בתקווה. כן, אני אביאה מקורות, אין מה לעשות. זה טוב, זה חשוב. אנחנו אוהבים את זה. יש מקורות אחרים. ראשית הבריאה נבראה בתקווה. זאת אומרת, כל העולם בעצם נברא בתקווה. כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בכוח. זאת אומרת, היה איזשהו משהו שהוא יכל להיברא, אבל היה צריך בן אדם שיבוא ויקווה אליו. וייחל עליו. והרמח"ל זה נורא פיוטי כזה. יפה מאוד. זה מאוד מאוד יפה. והרמח"ל אומר שהאדם צריך לקוות בשירה, בתפילה או במעשים טובים. הנה, לשאותך, קיוויתי ראשית הבריאה בתקווה, שכל התחתונים, זאת אומרת, העולם שלנו, מצפים לשיפת העליונים, ידי תפילה או שיר, כתיב בראשית ברא אלוקים. אין ראשית אלא תקווה. אז אם הקדוש ברוך הוא אמר, שכשאני מתחיל לברוא משהו, אני צריך קודם כל תקווה, אז התקווה שלנו בוראת מציאות. זה לא איזה משהו כזה ארכאי או מטופש, כן. כן, זה לא, זה נשמע נורא מורפי כזה, זה כן. כזה, הרי היהדות מיסטית כזאת, אבל כן, היהדות מיסטית, והיא אומרת, לתקווה שלנו, לגעגוע שלנו, לרצון שלנו, יש משמעות, ואיך מקווים, זאת אומרת, אם אני רוצה, מחר בבוקר אני קם, וזה מאוד מאוד חמוד שאני אומר, כאילו, אני מקווה. אני מקווה שיהיה פה טוב. אוקיי, תעשה עם זה משהו, תראה שאתה ממש מאמין, תביא את זה טוב. מקווה זה פסיבי. כן. מעשים. כן, המעשים שלנו זה יכול להיות גם לקום בבוקר ולשיר שיר כמו מי השם, וזה יכול להיות להתפלל כמובן, וזה גם יכול להיות מעשים טובים. אני עושה מעשה טוב, אני בעצם מביא איזשהו טוב לעולם, הטוב גם יחזור אליי. באמת זה נורא אמורפי כזה, זה כאילו זה נורא חמוד. לא אמורפי, זה מאוד אמורפי. אני מרגישה כאילו לפעמים, כן. רוח, מילואימניק וסדיר, אז המילואימניק אנחנו לא יודעים מה הוא עושה ואיפה הוא נמצא ואם הוא נמצא והאם הוא יגיע הביתה. וביום חמישי האחרון היה לנו איזו תקווה כזאת שכל האחים פתאום התאחדו, תהיה לנו ארוחת שבת מפוארת כזאת, כולנו ביחד, נניח. ויום חמישי אמא שלי אומרת לי, תקשיבי, אלי גיסך לא יגיע הביתה לשבת, אל תשאלי אותי איפה, מה הוא עושה, זה, הוא לא יגיע, אנחנו כבר יודעים שהוא לא יגיע. 10:30 בלילה, דפיקה בדלת, גיסי נכנס. גיסי נכנס עם הנשק וכל הזה, זה כאילו, אתה מתנגל לך להגל אושרי בראש, כאילו, גם בלי שאתה שם את זה בזה. הוא אומר לי, שלא תעזי להעלות אותי לסטורי. העליתי אותו לסטורי. היא לא שואלת אף אחד יותר משבאל. כמובן, אנחנו לא, זה דיגיטל, זה מה שאנחנו עושים. ואחותי לא ידעה. וואו. והוא רצה לחכות לה, הוא באמת, הוא התייבש, הוא ישב עם הנשק על הספה, 1:30, הוא חיכה לה שתגיע הביתה, הוא לא רצה שיגידו לה כלום. ואנחנו מנסים לזרז אותה, מנסים, והיא נכנסת והוא מתחבא במרפסת. ואז אימא שלי אומרת לה, איזה פסה שהוא לא יגיע לשבת. אז היא נעמדת אחותי והיא אומרת לה, טוב, מה אני אגיד לך? כאילו, בוא נראה אם תפילות נענות. ואז אימא שלי ואני לא מצליחות להחזיק את זה, אנחנו נקראות מצחוק, אז היא אומרת, מה? הוא כאן, הוא כאן, עכשיו הוא פה, הוא מאחורייך. והיא מסתובבת והוא שם. כאילו, אמרתי, לפעמים, בעל שם טוב הקדוש אומר שאתה לא רואה משהו שהוא לא מכוון, כאילו, אם אתה צריך להבין מסר, אז יראו לך משהו. נכון. הסתכלתי, אמרתי, יו, איזה קטע, תפילות באמת נענות, וכאילו, לפעמים אתה לא יודע שזה נמצא, כאילו, אתה אומר, היום 101 למלחמה, אולי יש עוד איזה 200, אבל אולי זה מחר, אולי זה היום.
כאילו, זה כמו המשיח שאתה אומר, מחכים לו בכל יום שיבוא. הוא מגיע בהסך הדת. נכון, יפה, אני רציתי להגיד את זה. זה נהדר. לא באנו בהסך, אנחנו עושים משהו בהמשך היום. אז באמת, פשוט לקוות גם במעשים ולא רק בזה, ולדעת שלתקווה שלנו, לתפילות שלנו, באמת יש לזה איזשהו מענה. יכול להיות שבאמת זה ממש עומד מאחורינו. דסה ססי, תודה רבה. תבואי לשבת. תבואי קבוע.